רבי עקיבא בישרו לו כל יום על 800 איש כמעט, תלמידים שלו שמתו. כל יום עוד 800. רבנו, אתה יודע, 756 הקדושים לא קמו בבוקר. מה? מי השמות? שלוש שעות רק לקרוא שמות מנפטר. לאיזה הלוואי הולכים? כמעט 800 איש מהתלמידים שלי. איפה? אני לא יודע איפה אני הולך. מה, מה, כולם צריכים לקבור מהר, עשו חכות. כולם צריכים לקבור, מה, איך נקבור אותם? בהמוניות? בעוד איפה נענה? שם, 800 איש כל יום. על מה? היה להם תורה. למדו תוירה, הם לא למדו ישו. הם לא למדו אסלאם. הם לא למדו ברית חדשה, וגם לא למדו ברית, לא יודע של מי. הם לא היו כמרים. הם היו תלמידי חכמים. יו, יו, מתנדנדים. יודעים תוירה באלפי. אבל לא היה להם כבוד. לא נהגו בכבוד אחד כלפי השני. משהו לא התאים לו, הוא קטל אותו. במקום ויכוח לגיטימי של בני תורה, לא רבנו, אתה לא צודק הפעה עליך. לא, לדעתי, אתה לא... בוא אני אראה לך ככה. מתווכחים בתורה זה יפה. יש מחלוקת של השם שמיים, יש ריב יפה לשם שמיים. שרו, סיפר לי, תקשיב, רנצ'ק סיפר לי מישהו. עשה אירוע. בר מצווה לבן. אמיתי השם עדי. הייתי באירוע. חסר שהיה בא אליי, מי מלא? ואבאלה. יש לו מזל שלא פנה אליי. חצוף כזה מעולם החצופים, מזובל כזה שלא ברא השטן. אירוע בר מצווה. תקיעות שופר. כולם שמחים. מי שעשה את האירוע, זה איזה רב מוכר. לבן שלו עשה בר מצווה. מה הוא מזמין בדרך כלל הרב? חברים, משפחה, וגם כמה רבנים מכובדים שהם חברים שלו. בא איזה אחד שהוא גם רב, הביא איתו איזה מישהו שהוא הביא איתו. בסדר, הוא הביא אותו. נגיד הזמנתי אותך לאירוע שלי, ואתה הבאת החבר שלך. החבר שלך הזה מקולב. מה הוא אוהב? מלחמות. הוא איש אמת. אתה לא יודע מה קרה. שולחן רבנים יושבים. ההוא שגם מוזמן הביא את החבר שלו. החבר שלו אז פנים באמצע אירוע. שהוא לא מוזמן אליו. לא מוזמן. קם לרבנים ואמר להם אחד אחד, אתה אפיקורס. אתה התורה שלך לפח, אתה יורש גנום. אתה, יש מצווה להוכיח אותך ואני מוכיח אותך. תגיד לי, מי אתה יסמרטטת? מי אתה יסוני השם במסווה אוהב השם? מי אתה ילו אדם, יפרה אדם, ימחבל נאצי? מי אתה? באירוע לא שלך, באירוע של מישהו אחר, כשאתה לא מוזמן, אתה מרשה לעצמך לבייש את המוזמנים של בעל האירוע, לצייר את בעל האירוע, לצייר את האורחים של בעלי האירוע, לצייר בני אדם ביום שמחה, ואתה חושב שאתה איזה מלומד, בן תורה, בן אבלה, גרמני, זה לא יהדות, זה גם לא נצרות, זה מחבלים עם כיפה וזקן. בגלל אנשים כאלה יש 7 לאוקטובר. לא בגלל אלה שסוגרים צמתים, אלה 10%. מהם השם לא מצפה, הם לא בני אדם, הם ערב רב. בגלל אנשים שנראים תורה, נראים יהודים, נראים צדיקים, והם טמאים, השם שורף את הארץ.